ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח, והשם עלינו ברחמיו ירוויח. הערב הזה יהיה לרפואה והצלחה ושמחה לאופירה בת סמירה וסמירה בת מרים, אמן. ולעילוי נשמת שלום בן תמו אלימלך וכלל הנשמות בכללן הוריי וחמי מנוחתם עדן. יש לי רחש באוזניה. ויאמר אם יבוא עשיו אל המחנה האחת והיכהו, והיה המחנה הנשאר לפלטה. לפי הפסוק יעקב אבינו חושש מהמפגש עם עשיו, והוא מחלק את אנשיו לשתי מחנות, ואומר אם יבוא עשיו אל המחנה האחת והיכהו, והיה המחנה נשאר לפלטה. רש"י אומר שיעקב אבינו התקין את עצמו לשלושה דברים: לדורון, לתפילה ולמלחמה. העניין של מלחמה כפי הבנתנו זה שהיה בדעתו לצאת למלחמה ללחם עם עשיו, אולי תגבר ידו עליו. אז אם מדובר במלחמה פיזית שהוא הולך ללחם איתו כדי להתגבר עליו, זה מעורר להתבוננות. בכי היה ספק אצל יעקב אם יועילו פעולותיו, ועל כן אחז בהרבה אמצעים שאם לא יועיל זה אז יועיל זה, דהיינו אם הדורון לא יספיק וגם התפילה לא תספיק אז המלחמה תספיק. אסור לומר כן, וברור הוא שכל מה שהיה יעקב עושה לא חל בו שום ספק, בכל מעשיו היו ודאים. אבל אנחנו צריכים להתבונן מה זה התוכן האמיתי של מלחמה. לפי המקור של המילה הזו נראה שזה לא כמו שאנחנו מבינים כעת, שזה ניסיון כוחות בין שני צדדים מי יגבר. זה לא כמו בספורט שאחד עומד מול השני וכל אחד מחפש להיות נוצח, אלא מלחמה פירושה מסירת נפש של האדם בעד דעותיו ואמונתו. מלחמה, עוד פעם, זה מסירות נפש, שאדם מוסר נפש על דעותיו ואמונתו. ובאמת מלפנים גם מלחמות האומות היו באופן זה. המלחמות היו דתיות, כמו שרואים עכשיו שהאסלאם נלחם מלחמה דתית במסירות נפש על אמונתם שצריך להשליט את האסלאם על כל העולם. אז ככה היו מלחמות פעם, מסירות נפש על האמונה והדעה מבחינה דתית, והניצוח לא היה עיקר, אלא עיקר המלחמה היה מסירות נפש, שהיו מוכנים למסור את נפשם בעד דעותיהם. והיום אתם רואים את זה ברור, שהפלסטינים יודעים שהם הולכים עם סכין, הם יקבלו כדור והם ימותו, והם מוכנים. לא משנה אם זה בגלל ההבטחות השקריות שמבטיחים להם עם מי הם יפגשו למעלה, אבל בכל מקרה הם הולכים במסירות נפש מסיבה דתית. כמובן שהם מגדירים את זה פוליטית גם, שזה עניין של כיבוש, זה עניין של קשקוש, אבל בסך הכל זה מבחינה דתית. דאעש זה ודאי,
אל-קאידה זה ודאי, בוקו חרם זה ודאי, כל אלה זה ארגונים אסלאמיסטיים שרוצים להשליט את הקוראן על כל העולם. אז מלחמה במושגים האמיתיים זה מלחמת העקרונות על האמונה, על הדת, על הדעות והאמונות האמיתיות, ושאדם מוכן למסור נפשו עליהם. אז עכשיו יהיה מותר לבאר שכל ההשתדלות של יעקב להינצל מעשיו, זה לא כמו שאנחנו מבינים שהוא השתדל להינצל מהסכנה, או שהוא השתדל להציל את בניו, או שימותו כמה שפחות. הלא העניין פה היה הצלה של 12 שבטי יה. ככתוב, הצילני נא מיד אחי מיד עשיו, פן יבוא והיכני אם על בנים. ואם כן, כל הקיום של השבטים היה תלוי בהצלה זו, ואין לנו עבודת השם יותר גדולה מזאת להציל את השבטים. כדי לקיים את העולם צריך 12 שבטי יה. יעקב אבינו ידע שאם הוא יאבד אחד מהבנים בימי חייו, או יחסר לו אחד מהם על פי הנבואה שהייתה מקובלת אצלו ואצל האבות בכלל, הוא ידע שהוא יירש גיהנום, כמו שכתוב במדרשים. אז עצם ההצלה היא לא הצלה פיזית בשביל שהם רק יחיו, אלא זה הצלת כל העתיד והבטחה האלוקית. אז אין לך עבודת השם גדולה מזו. לכן עשה זאת יעקב בכל הגדרים של עבודת השם עד מסירות נפש. מה זה בכל הגדרים? כל דבר השתדלות שרק אפשר לעשות כדי להעמיד את השבטים על קיומיו, הוא עשה מסירות נפש זה עד הסוף. אז הוא חילק עדרים עדרים דורונות, והוא התפלל תפילות כמו שצריך, והוא היה מוכן גם למלחמה. כל השתדלות שרק אפשר במסירות נפש הוא עשה בשביל להעמיד את הקיום של עם ישראל והתכלית של העולם כולו. כדי לזכות בנס, להינצל מעשיו שבא עם 400 ראשי גייסות מול יעקב ומשפחתו בלבד, כדי להינצל מעשיו בנס, אי אפשר רק על ידי הגדרים שבעבודה עד מסירות נפש. בעניין מסירות נפש אינו מצווה בפני עצמה שנצטווינו על 3 עבירות החמורות שבתורה שעליהם נאמר יהרג ולא יעבור. אלא שבכל פרט ופרט, כל פרט ופרט בעבודתנו, אנו מחויבים להגיע עד מסירות נפש, שזה חלק מגדרי העבודה. אם חשבתם שמסירות נפש מוסרים את הנפש רק על 3 עבירות החמורות, שפיכות דמים, עבודה זרה וגילוי עריות, או כמו הסיפור הזה שאנחנו רואים כאן לקיום כל עם ישראל, אז זה לא נכון. כל אחד מאיתנו מחויב על כל פרט ופרט בעבודת השם שאנחנו מחויבים בה כל יום, להגיע עד מסירות נפש, שזה חלק בגדרי העבודה. זאת אומרת, לקום בבוקר להתפלל בנץ, צריך מסירות נפש. בן אדם אומר, אני עייף, אני גמור, לא ישנתי כל הלילה, אתמול בקושי ישנתי, מחר יש לי יום מפרך. תגיד כל מה שאתה רוצה, אבל אתה צריך לקום
לתפילה יראוך עם שמש בנץ, מצווה לך תחילה במסירות נפש. אתה צריך להתפלל בריכוז, במסירות נפש. יש הרבה בלבולים כל הזמן, אבל גם על זה צריך להתפלל במסירות נפש. אתה מברך ברכת המזון, צריך מסירות נפש. מה פירוש? זה להגיד טקסט וגמרנו? הרי יצר הרע רוצה לבלבל אותך, שהעיניים ישוטטו ממקום למקום, תחשוב מחשבות אחרות, לא תשים לב אפילו באיזה ברכה אתה. צריך מסירות נפש להישאר מרוכז 2 דקות, 3 דקות. צריך מסירות נפש. כמה אנשים מכם זוכרים ברכת המזון של 100%? כמה זוכרים שהם אמרו תפילת 18 מתחילה ועד סוף, בלי להסיח את הדעת? צריך מסירות נפש. אפילו ברכה ששותים צריך מסירות נפש. כי אנשים שוכחים מרוב שהם תאבים לשתות, אז הם אומרים בדרך ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם שהכל נהיה. זה כבר לאט יחסית. יש כאלה גם בשקט. הם לא שומעים גם מה שאומרים. כמה אנשים במסירות נפש ועוד לפני קהל יגידו ברוך אתה השם, יתכוונו אדון הכל, היה, הווה ויהיה. אלוקנו תקיף מעל היכולת, מעל הכוחות כולם, במחשבה כמובן, ויסיימו את הברכה. כמה אנשים, לא ברכה אחת בפוקס, כל הברכות, לפחות 100 ברכות ביום, כמה יש להם סירות נפש על ברכות. אז על כל פרט ופרט בעבודת השם צריך סירות נפש. אני דיברתי במצוות קלות, יש מצוות יותר חמורות, יותר קשות. צריך מסירות נפש. אדם הולך ברחוב, צריך מסירות נפש. שלא להסתכל במראות האסורות, מסירות נפש. שלא לקבל לשון הרע. מהרדיוס, מהרמאים, מהשקרנים, מהזייפנים. צריך מסירות נפש. צריך לברור בין האמת לשקר במסירות נפש. לא להסכים למה שנוח לך בגלל שנוח לך להסכים. אלא גם אם צריך עבודה סיזיפית לברר, אז תברר. כי זה חייך, אתה מברר על חייך, אתה לא מברר משהו אחר. חייך תלויים בכל החלטה שלך. וכן מצינו שכתב הרמב"ן בספר בראשית י"א כ"א, זה שיצא אברהם אבינו למלחמה עם 4 מלכים, 4 מלכים זה לא 4 אנשים פרטיים, זה מעצמות. ומסר את נפשו בשביל להציל את לוט. זה משום שהכיר טובה ללוט. אתם שומעים? מסירות נפש, הוא הולך למות. מה זה? זה כמעט ודאי שהוא ימות. הרי הוא אמר על עצמו ואנוכי עפר ואפר. על מה אומר ואנוכי עפר? שאם אתה לא היית מציל אותי ריבונו של עולם במלחמת 4 המלכים שיצאתי ללחם נגדם עם דמשק אליעזר, אני הייתי היום עפר. אז צריך מסירות נפש או לא צריך? על מה הוא יצא אבל ומסר נפשו? להכיר טובה ללוט. רואים אנו שגם בשביל הכרה טובה מסר אברהם אבינו את נפשו. אם היו לומדים את זה אנשי ש"ס, להכיר טובה למי שבנה אותם, מי שעמיד אותם, מי שרשם להם 10,000 ילדים ראשונים לתלמודי תורה. וואה, אם היה הכרת הטוב לזמיר על כל 100,000 החוברות שהפצתי לו עם אחרים בשביל שיתפרסם. איזה דברים נפלאים. עם פנחס רובן, היה מכיר טובה על כל מה שבניתי אותו וגידלתי אותו, והם פשעו בי. מסירות נפש היה צריך. אבל היום הם עושים מסירות נפש הפוך. מסירות נפש הפוך. ואני רק הזכרתי 2-3. יש כאלה 1,000 ורבבות שצריכים היום למסור נפש להכיר טובה. אבל אם השם אמר, בנים גידלתי ורוממתי והם פשעו בי, אז מה, אני מתלונן בכלל? אם הקדוש ברוך הוא סובל עד כדי כך שהוא נותן חיים לבן אדם, והאדם מרים ידו כנגדו,
אז מה אנחנו מדברים בכלל? אבל צריך עיון, איך זה מתאים עם הדין של מסירות נפש. אמרנו עכשיו שעל כל דין ודין, ועל כל פרט ופרט, בעבודת השם, צריך כל אחד מאיתנו למסור את נפשו. אבל איך זה מסתדר עם שלוש עבירות, שבהם נאמר יהרג ולא יעבור עליהן? שפיכות דמים, אם אומרים לך תהרוג את חברך, ואם לא נהרוג אותך, אסור לך להרוג אותו. כדי שתציל את עצמך. יהרג ולא יעבור את העבירה של שפיכות דמים. ונגיע לזה בהמשך הערב. ויאמרו לך, תיכשל באישה. אם לא נהרוג אותך, אסור לך. תהרג ולא תעבור. עריות. עבודה זרה. תשתחווה לפסל, ככה בקטנה, אבל אם לא נהרוג אותך, יהרג ולא יעבור. זה כתוב מפורש שעל אלה צריך להרג ולא לעבור. רבי חיים מוולוז'ין, זכר צדיק וברכה, אומר שיש עוד מצווה אחת שצריך למסור את הנפש עליה ודאי, זה מצוות התשובה. שנאמר בכל לבבך ובכל נפשך, ושבת עד השם אלוקיך, בכל לבבך ובכל נפשך, כמו שכתוב בקריאת שמע, ובכל נפשך, אפילו נוטלת נפשך, אתה צריך לאהוב את השם ולמסור את הנפש. אז גם בתשובה, ושבת עד השם אלוקיך, בכל נפשך, במסירות נפש, כמו מי? כמו רבי אלעזר בן דורדיה, שעשה תשובה עד שמת בתשובתו. אבל פה אנחנו רואים שעל כל פרט ופרט צריך למסור את הנפש. אבל צריך לדעת שמסירות נפש היא מתחלקת בגדרים שונים. כמו שמצינו שבשלוש עבירות אסור למסור נפשו על דעת נס. אני מוכן למסור את הנפש אבל שיעשו לי נס. צריך למסור את הנפש אפילו שלא יעשו נס. ובמסירות נפש היה אצל יעקב ואצל אברהם, הם התפללו לשם יתברך שיציל אותם. אבל באמת, בכל פרט ופרט שבעבודתנו את השם, יש עניין של מסירות נפש. החילוק הוא רק, מהם הגדרים של מסירות הנפש, שבזה מתחלקת העבודה לענפים שונים. הגמרא מספרת שרב פאפה בברכות כף שאל אביי, מה ישנה ראשונים להתרחש לו ניסה ומה ישנה ענן דלא מתרחש לו ניסה? למה ראשונים לפנינו היה מתרחש להם ניסים כל הזמן ואנחנו לא מתרחש לנו ניסים? אנחנו לא לומדים פחות מהם, אפילו יותר. למה זה? עד כדי כך שרב יהודה, שהיה שולף את הנעל שלו לעשות תענית, כבר היה יורד גשם. היה בצורת והיה גוזר תענית, רק חולץ את הנעל, כבר יורד גשם. ואנחנו מצטערים ומצטערים וצובחים וקוראים לשם ואין מי שמשגיח בנו בכלל. למה? מה אמר לו? אמר לו אביי, כמה הראשונים עבו מסרין נפשי וקדושת השם. הדורות הקודמים מסרו נפש על קידוש השם. אנחנו לא מוסרים נפש על קידוש השם. מה פירוש? מה פירוש? מה פירוש? לא מסרו את הנפש על קידוש השם? אז מה כן עשו? היה קידוש השם והם לא מסרו נפשם? אז הוא נותן לו דוגמה, כי עד רב עידה ברהבה, חז ילאי כותית דאבה לבישה קרבלת בשוקה, סבר דבת ישראלי, קם קרעי מינה, הגלאי מילתה דקותיתי. היה מעשה, רב עידה ברהבה, ראה גויה, הוא לא ידע שהיא גויה, הוא חשב שהיא ישראלית.
ראה אותה שהיא לובשת מלבוש אדום, לא צנוע. היא הולכת באמצע השוק ככה, עם בגד לא צנוע. עמד וקרע את זה מעליה. קרע. ובסוף התברר שהיא בכלל גויה. מה הוא עשה פה? קידוש השם במסירות נפש, הוא יודע שיתבעו אותו ממון, יכניס אותו למאסר. מי יודע מה יהיה? אבל הוא לא יכול לסבול שבת ישראל הולכת ומחללת שם שמיים ברבים. זה נקרא שהראשונים מסרו נפשם על קדושת השם. היום זה בכלל רחוק, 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 רחוק. היום מי רוצה בכלל לקדש את השם? היום אומרים שזה הפוך, מי שמקדש את השם הוא מחלל השם. מי שאומר את האמת הוא מחלל השם. תשתוק, מה אתה מדבר? לא צריך להגיד ככה, אל תגיד ככה. אל תגיד ככה. דברים לא יאומנו. זאת אומרת, יש כאלה שאומרים שלא צריך לשמוע לרבני ישיבות, כי הם לא יודעים בכלל את הדינים, איך מתנהגים עם בעלי תשובה. הם לא יודעים. הם לא מבינים את הנפש שלהם. אז הם לא יכולים לתת הוראות לבעלי תשובה. רק זמיר ומסרחי הם יכולים לתת. כי הם מבינים. ככה הם אומרים. לא אני אומר, ככה הם אומרים, הם מוקלטים ומוסרטים. זאת אומרת, רב, שהוא ראש ישיבה, שיגיד את האמת כמו שהיא, מה הדין ומה צריך לעשות, זה חילול השם. הוא יכול לגרום לריחוק של אנשים. צריך ללכת בדרך שהם אומרים. או כגון, שאלה שהוא נשאל זמיר, מה קורה אם אחד יושב בשבת, יש טלוויזיה פתוחה, אצל בית חילוני, והוא דתי עם זקן, הכל, כל התפאורה. והוא יושב, ומה קורה עכשיו? האם הוא צריך לקום וללכת, או יוכל לשבת? אז הוא אומר, זה תלוי איך הוא מכיר את עצמו. אם הוא מרגיש שהוא גיבור, הוא יכול להישאר. אבל אם הוא מרגיש שהוא לא מספיק גיבור, אז הוא לא יכול להישאר. איזה יופי של שבת. גיבור זה אחד כמוהו, יושב בשבת עם טלוויזיה פתוחה, כולם רואים טלוויזיה, והוא יושב איתם ביחד והכל, כי הוא גיבור. זה לא משפיע עליו. זה שבת. אבל צריך להבין את הבעלי תשובה. צריך להבין. בחורה, הוא אומר, בחורה, שאם הוא נשאל ככה, אבל הוא אומר למסקנה, בחורה שבא מישהו גבר ללחוץ לה את היד בשביל לתת לה מתנה. ידוע שאסור ללחוץ ידיים גבר ואישה וכו'. הרב עובדיה, זכר צדיק וברכה, לא לחץ את היד לגולדה מאיר. הוא היה הרב הראשי לישראל, היא הייתה ראש הממשלה, והוא לא לחץ לה את היד. זה היה מבוכה, אבל אסור. אסור. אז הוא אומר שעדיף לא ללחוץ, אבל אם אין ברירה אפשר עם כפפה ולסמוך על מה שפסק הרב עובדיה יוסף במקרים כאלה. אבל לא היה פסק כזה של הרב עובדיה, אף פעם מעולם לא אמר דבר כזה, בדיוק הפוך הוא אמר בכל הכתבים שלו. נו, ואם אין לי כפפה, אז הוא בטוב גם בלי כפפה. מה זה? הלכות שימצאו חן בעיני אנשים. אם אתה תגיד שאסור, זה חילול השם. כל אלה ששמעו את זה יכולים להתרחק, הם יקומו מארצה וילכו הביתה. אז יש תורה של ארגון התדרדרות. זאת אומרת, לא, אנחנו לא נשארים עם התורה, אנחנו ודאי שלא כמו רב עידה ברבה. השתגעת לקפוץ באמצע השוק, לקרוע בגד של אישה שהולכת באדום, השתגעת? מה פתאום? אבל הבאיה אומר לרב פאפה, אתה שואל למה להם היה ניסים לנו? לא. בגלל שהם מסרו את נפשם לעמיד את התורה כמו שהיא. על קדושת השם. זה קידוש השם. מה יאמרו העולם? יהיה משפט ראווה. יעמידו את רב עידה בראווה למשפט ויגידו שהחרדים הם קיצונים ויגידו ככה וככה וככה.
אומר הקדוש ברוך הוא, לכאלה אני אעשה ניסים כל הזמן, לכאלה. אני מבקש את האנשים שרוצים להעמיד את התורה שלי כמו שהיא, לא שממציאים תורה חדשה, לא רפורמים. אני רוצה יהודים שיגידו רק מה אני אמרתי. תורה אחרת כבר יש בחוץ לארץ, קונסרבטיביים, יש שם רפורמים, יש כל מיני כתות, לא חסר. אבל אני מחפש מי יעמיד את התורה כמו שהיא, בשמלטתי אותה בר סיני. שיסלפו אותה, שישנו אותה, זה לא תורת האלוקים, זה תורת האדם. אז לכן צריך מסירות נפש בשביל לקיים את ההלכה והדין כמו שהוא. אבל למה מסר את נפשו רבידה ברעבה? זה לא משלוש עבירות שחייבים עליהם מסירות נפש. למה הוא מסר את נפשו על זה? וגם העונש שם הוא עונש של ממון. אף על פי כן קראו לזה חכמים מסירות נפש. רואים מזה, כמו שכתבנו, שנצטווינו בכל פרט ופרט שבמעשה העבודה, צריכים להגיע עד מסירות נפש. וזה מתחלק לגדרים בענפים. עד שיש אפילו חיוב להרג על קידוש השם. וזה מה שאמרו, בדורות ראשונים מסרו נפש על קידוש השם, כי היו שלמים בעבודת השם. זה נקרא שאתה שלם בעבודת השם, ולכן זכו לניסים. למה? כי זכייה בנס זוכים רק אלה שמוסרים את נפשם על התורה. עד פה ברור? אז אם אתם רואים אנשים שכל הזמן קורא להם ניסים, תבינו שהם מוסרים נפש על התורה. ואם אתם רואים אחרים ששום נס לא קורא להם, חוץ מחלומות ודמיונות, אז תבינו שהם לא מוסרים את נפשם. עכשיו בואו נראה מה כותב החזון איש זכר צדיק קדוש לברכה בקובץ אגרות חלק ג'. הדוגל בבינוניות ומואס בקיצוניות, חלקו עם הזייפנים או חדלי תבונה. החזון איש אומר מפורש, מי שדוגל להיות בינוני, לא קיצוני, הוא זייפן. או שהוא חסר דעת, חדל תבונה. אם אין קיצוניות, אומר החזון איש, אין שלמות. כמו שהסברתי פעם לשואלת, אמרה לי, למה אתם החרדים קיצוניים? אמרתי לה, אנחנו קיצוניים, את קיצונית. אמרה, אני קיצונית? אמרתי לה, כן. איך אתה יודע שאני קיצונית? אמרתי לה, כמה זה 606? אמרה לי, 12. אמרתי לה, ואם אני אגיד 11? אז היא אמרה, זה לא נכון. אמרתי לה, 11.5? גם לא נכון. 11.9? לא נכון. 99? גם לא נכון. אמרתי לה, מה, רק 12 בדיוק? אמרה לי, כן. אמרתי לה, את קיצונית. אמת זה אמת, ואמת זה רק אחת. כל תשובה אחרת היא שקר. קיצוניות זה שלמות. אומר החפץ, אומר החזון איש. ואם אין שלמות, אין התחלה. אפילו התחלה אין. כמו שאין בו אוהבי חוכמה, אהבה למיעוטה ושנאה לרוב חוכמתה, כן אין בו אוהבי תורה ומצווה, אהבה לאמצעיות ושנאה לקיצוניות. חובת חינוכנו לקיצונות. שמעתם? חזון איש. מה אומר? כמו שאין בו אוהבי חוכמה, אם אתם אוהבים את החוכמה, לא תהיה לכם אהבה למעט בחוכמה. אם אתם אוהבים חוכמה, לא תמעטו בחוכמה. בוודאי שלא תהיה לכם שנאה לרוב חוכמתה. כי אם אתם אוהבי חוכמה, איך אתם תשנאו הרבה חוכמה? ככה גם
אין באוהבי תורה ומצווה, מי שאוהב באמת תורה ומצווה, אהבה לאמצעיות, להיות בינוני, ממוצע כזה, אתה תהיה קיצוני יותר מדי, צריך להבין את הדור, הדור חלש, אתה צריך להבין ככה וככה וככה. או כמו שאמר הזמיר, אמר שבעניינים של חומרות האישה קובעת בבית, אם הבעל רוצה לגדל זקן ופאות, אז הוא שומע על האישה שלא מסכימה, היא רוצה אותו חלק וחתיך, אז היא לא מסכימה, אסור לו לעלות למעלה, זה חומרה, זה חומרה. הבן אדם שואף לשלמות, החזון איש אומר לו, קיצוניות, תלך עד הסוף בכל מצווה, צריך מסירות נפש. אבל יש תורת הזמיר, תורת הזמיר זה זמירות היו לי חוקיך. לא יאומן כי סופר. אז אומר החזון איש, כן באוהבי תורה ומצווה, אין בהם אהבה לאמצעיות, וגם לא יכולה להיות להם שנאה לקיצוניות. והוא פוסק, חובת חינוכנו לקיצונות. כל אחד צריך לחנך את בניו ואת עצמו לקיצונות. קיצונות זה לא במושג השלילי שמשמעים ברחוב, הוא קיצוני. לא. במקום זה הוא צריך להגיד, הוא שלם. הוא שלם. החפץ חיים, זכר צדיק לברכה, אומר את זה בדרך אחרת. חפץ חיים, אוהב ישראל. הוא אמר, אם אתה רואה אחד נכנס לחנות, מוציא משם חפצים, רץ במהירות לנהר ומשליך. נכנס עוד פעם, קח חפצים, בא לנהר, משליך. עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. אחד עומד בצד ואומר, תשמע, אני רואה את מה שהוא עושה, דבר אחד ברור לי, החנות לא שלו, החפצים לא שלו. אדם שלוקח את כל זה ומשליך, ובמהירות, זה ודאי לא שלו. מי משליך חפצים שלו? ולמה במהירות? ממי אתה חושש? תיגש לאט אם אתה רוצה, תשליך לאט. אם אתה רואה אחד שלוקח תורה ומצוות, ומשליך פה שם, פה משליך את הזקן, פה משליך את הפאות, פה משליך את הציצית, פה משליך את הברכה הזאת, פה מקצר בעבודה, פה מחפף, פה מתפלל יותר מאוחר, פה זה, פה משליך, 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 משליך. התורה לא שלו, והמצוות לא שלו, ולכן הוא יכול להשליך. אתם ראיתם פעם אחת שיש לו פה חבילה תפוחה של כסף, שפתאום הוא מוציא כמה שטרות, אומר, הוא פלוחץ עליי, טרח, זורק קצת. יש לו בכיס קצת כמה מטבעות, טרח, זורק אותם, זה משליך. ראיתם פעם אחת כזה? אין דבר כזה. למה זה שלו? זה שלו. אז איך אתה זורק מצוות? מצוות זה יותר מכסף. מצווה זה דבר נצחי. כסף, זרקת, מזונות קצובים, יבוא חדש. אבל מצוות, אם אין זרקת אותם, לא יהיה. אותם מצוות לא יחזרו לעולם. מעוות לא יוכל לתקון. בחסרון לא יוכל למנות. אז אומר לנו חזון איש, חובת חינוכנו לקיצונות. עכשיו תשמעו מה אומר. אלה המכוננים בתי חינוך ממוצעים, לא הצליחו בשביל הזיוף שיש באמצעיות. אלה שיש להם בתי ספר שמחנכים את התלמידים שלהם להיות ממוצע, הם לא הולכים קיצונים עד הסוף. על פי התורה ממש, הם לא בתי ספר החרדים החרדים, להיום קוראים כולם חרדים, זה לא נכון, אבל החרדים האמיתיים, ויש כאלה שאומרים אנחנו ממד, ממד, ויש כל מיני שמות כאלה מתחלפים, אבל אלה שמחנכים, מכוננים בתי חינוך ממוצעים, לא הצליחו. למה? בשביל הזיוף שיש באמצעיות. בלב משכיל הולך ומזניח את הזיוף. אבל החינוך שלהם נותן להם את הצדק, דהיינו הצדקה, להחניך בצורה כזאת, לחנך את הציבור, להפנות עורף לחוקים המושלכים עליו שלא לרצונו. זאת אומרת, יש חוקים בתורה שהם מעמסה עליהם, הם לא יכולים, אז הם משליכים אותם. זה מוגזם. זאת אומרת, ללכת עם גרביים, לא. היא תלך אולי עם סמלה פה, שם, על הברכיים, אבל לא בלי גרביים.
ומה עם שרבולים אחרי המרפק? לא, אז היא הולכת עם שרבול קצר. ומה עם פתח בית החזה פה? פתוח. ומה עם השערות? אם היא כבר עושה טובה, אז היא שמה שם איזה מנדנה, בנדנה. אז הוא אומר, זה אנשים שמחנכים לאמצעיות. ומחנכים אותם להפנות עורב לחוקים המושלכים עליו שלא לרצונו. ולאמונות המעיקות ליבו נגד זרם החיים. מה שמפריע לו לזרום, לזרום בחיים כמו שצריך, הוא משליך את זה. האמונות האלה מפריעות לו. ואת סוד הקיצונות, את הסוד האמיתי שצריך להיות קיצוני, שלם הכוונה, גזלו ממנו בהתעולל בה גם הוריו ומוריו. אשמים בזה גם המורים וגם ההורים. בעניין זה של סילוף ערכי הצניעות עם שאר ערכי היהדות על ידי המחנכים באחרית הימים, מה שעכשיו קורה, מובא בדברי הנביא ישעיהו, פרק ג' פסוק ט', יען כי גבהו בנות ציון בתלכנה נטויות גרון בתעקסנה ברגליהן. מסביר שמה ישעיה הנביא בדיוק מה יהיה עכשיו בדור הזה באחרית הימים, והוא מספר את כל ההידרדרות של הצניעות שמזכיר בדיוק מה שקורה בדורנו. ושם הוא אומר בלשון זו, עמי נוגסב מעולל ונשים משלו בו. יש פה הרבה גברים שמרגישים שהנשים מושלות עליהם, נכון? ונשים משלו בו. עמי מאשריך מטעים ודרך אורחותיך בלעו. מפרש המצודת דוד, נוגסב מעולל, עמי נוגסב מעולל, הלצנים שבהם הם מלוחצים אותם ומושלים בהם, והנשים הנואפות הן נמשלו בהם, כי יתו לב השרים אחרי דעתן. מאשריך מטעים, המנהיגים המדריכים אותך הם מטעים אותך מדרך הישר. הם אומרים לך שתאכל כל כשרות, אפילו רבנות, כמו שאומר הזמיר. זאת אומרת, הם מטעים אותך מדרך הישר, בלעו, משחיתים דרך הישר שהלכת בו מאז, למען לא תשוב אליו. זה אומר המצודת דוד. מה הביאור של המילות, דרך אורחותיך בלעו? המפרשים פרשו מלשון בליעה והעלמה. העלימו מבני הדור ההוא את דרך ישראל הראויה מימות עולם. משכיחים את מה שאנחנו מחויבים על פי דין אמת. וכדברי הגאון, משחיתים דרך הישר שהלכת בו מאז, למען לא תשוב אליו. היום אי אפשר כבר להיות כמו פעם. מה אתה רוצה להגיד, שאתה יכול לחיות כמו בדור של החפץ חיים? מה אתה רוצה להגיד, שאפשר לחיות כמו בזמן הארי? מה אתה רוצה להגיד, שאפשר לחיות כמו אצל רבי שמעון בר יוחאי? מה? אומר מפורש הגאון, משחיתים דרך הישר שהלכת בו מאז, למען לא תשוב אליו. וככה מלבים הקדוש כותב, הדרך הישר שהלכת בו עד הנה בלעו והשחיתו עד שלא יוכל לשוב אליו, כי נבלע ואיננו. ועוד מפרש אומר, מכסים ממך דרך הישר ומטעים אותך לדרך רעה. מה המשך הדברים של הנביא ישעיה? פרק ג' י' כתוב, תקשיבו מה העונש. ניצב לריב אדוני ועומד לדין עמים. אדוני במשפט יבוא עם זקני עמו ושריו, ואתם ביערתם הכרם, גזלת העני בבתיכם.
הגאון מווילנה מפרש, זקני עמו. כתוב שהשם במשפט יבוא עם זקני עמו. אומר הגאון מווילנה, היינו המלמדים תורה לעם, הקדוש ברוך הוא יבוא איתם וידון אותם, את המלמדים תורה לעם. וכותב המצודות דוד, מה יאמר להם השם? לא האומות השחיתו עמי, אבל אתם בעצמכם. ההשפעה גרועה ביותר עם המלמדים האלה העקומים, מהמלמדים את העם תורה יותר בהשפעה של אומות העולם. וכותב התרגום, ואתון אנסטוניות עמי, אתם אנסתם את עמי לעבור על המצוות, אתם שיתרתם להם לשמוע זמרים פסולים ומאכלות אסורות, אתם שיתרתם להם בארגון התדרדרות להכניסתם בלוויזיה הביתה נגד הרב אלישיב זיכרונו לחיי העולם הבא והרב שטיינמן והרב קניבסקי יבדלו לחיים ארוכים, ושיקרתם את הקהל שזה מותר ואפילו התרבתם בשביל זה. אתם מחטיאים את הרבים ומקלקלים את הדור, וצריכים לדעת שהידרדרות ערכי הצניעות מביאה אותנו להידרדרות בשאר ערכי היהדות והמצוות, וגורמים להידרדרות בכל אורחות העם היהודי. מי יושב שם בטלוויזיה? מופקרים חילונים, ביניהם כאלה שאוהבים צד ומין מסוים, ועונג שבת עושים עם אנשים סלב שהם כופרים בתורה, עושים תוכניות מול כופרים ורבנים, זה אומר את דעתו וזה אומר את דעתו, ולא מגיעים להחלטה ומשאירים את זה ככה שכולם יראו את שני הצדדים ויחליטו. זה ארגון הידברות, רק מדבררים, רק מדברים, לא מחליטים. אסור להזכיר שם תשובה, חס ושלום. אבל הרבה כסף עושים שם. כמו ששמענו את הסמנכלית שחשפה כמה דברים נוראים. אבל אומר החזון איש, אנחנו צריכים ללכת על קיצונות. קיצונות זה שלמות. אין אמצעיות ואין בינוניות ואין תורה חדשה. וכמו שאמרו חכמים זיכרונם לך בסנהדרין, יודעים היו ישראל בעבודה זרה שלא היה בה ממש, ולא עבדו עבודה זרה אלא כדי להתיר להם עריות בפרהסיה. עם ישראל שעשו את העגל, אומרים לנו חכמים, הם לא עשו את העגל שהם מאמינים בעגל, לא מאמינים בעגל, אבל אם עושים עגל אז כבר פקרנו בכל ואפשר גם עריות. למה? אם אני כבר אומר שאני כופר, אז אני יכול חלל שבת, עריות, הכל אני יכול לעשות. אבל בשביל זה אני צריך להיות כופר. איך אני נהיה כופר? אני עובד עבודה זרה. עובד עבודה זרה, מופקע מכל התורה שלו. לא עבדו ישראל עבודה זרה, אלא להתיר להם עריות, לא בשביל שמאמינים בעבודה זרה, אלא בשביל לבעות. וכך העיד הנביא הושע, בפרק ה', פסוק ד', לא יתנו מעל עליהם לשוב אל אלוהיהם, כי רוח זנונים בקרבם. להתיר להם עריות, ודווקא בפרהסיה, במצפון נקי, ללא שום נקיפת מצפון. רואים שיש כוח בעריות לאמת את השקר, ולשקר את האמת. אדם שרוצה לעבור על איסור כזה חמור, שקר יהפוך לאמת ואמת יהפוך לשקר, העיקר שהוא יעשה את מילוי תאוותו. הרי שהעריות זה השוחד היעיל ביותר לעבר ולטמטם מוחו וליבו של אדם, גם האמונה הפשוטה ביותר. ומכאן אנחנו למדים, תכלית מטרת כוח הרע בפיתוי לעריות זה לא לעריות בלבד, אלא שהוא יגיע למינות ואפיקורסות,
וערעור 13 עיקרי האמונה, שזה שער 50 של הטומאה. ופיתוי עריות מלבד היותו רע של עצמו, אסונו הוא שאינו אמצעי להביא למינות. וככל שמתרבה פיתוי עריות, גורם גדול הוא לאבד את האמונה רחמנה לצלן, כמו ערן בן עזרא. זאת אומרת, שרואה הרבה תמונות של בחורות כבר עשרות שנים בשביל להתחתן ולא מתחתן, ובנה ובנה עושה מה שאסור לעשות. אלה הדברים להראות לכם שבעצם מחויבים למסור נפש על כל פרט ופרט שבמצוות, ואין מקום לבינוניות ולאמצעיות ולפשרות. מישהו בעל פשרה לתשובה הוא לא יגיע לעולם, כי תשובה זה בדיוק ההפך מפשרה. פשרה זה לא תשובה, תשובה זה החלטה אמיצה גמורה. אני לא שייך יותר לשקר, אני לא שייך יותר לעבירות, אני לא שייך לבינוניות, אני לא שייך לספקות, אני בורח מכל זה, אני הולך לקיצונות, שם האמת ברורה, חדה ומשמעית. עכשיו התחייבתי להגיב, אתם יודעים, כל היום תחנו אותי ברדיו, באתרים, בכל המקומות, על מקרה שקרה אתמול בלילה, והתפרסם בקנה מידה עולמי יותר מפיגועים שנעשים היום כל יום. כל יום נעשים פיגועים. אז אומרים, כן, היה ניסיון דריסה במקום פלוני, נפגע זה, דקרו שתי נשים מתו מסכנות וזה פה ושם, המחבל נוטרל, והידיעות האלה כבר עוברות כרגיל, רק סופרים כמה היום וכמה מהם בשלום. אבל מאתמול בלילה נהיה אירוע שעוד לא היה מתחילת האינטיפאדה השלישית. מה היה אתמול? אתמול התפרסם בכיכר השבאב זעזוע בעולם התורה. הרב זמיר כהן הותקף באלימות בתל אביב. בסיום שיחה שמסר בתל אביב, הותקף הגאון הרב זמיר כהן באלימות על ידי 5 גברים. עוזרו של הרב נפצע והגיש תלונה במשטרה. התוקפים, אנשי הרב אמנון יצחק, סימן שאלה, בסביבתו מתנערים. אתר של רשעים, ש-50% ממנו זה מניות של ידיעות אחרונות למי שלא יודע. האתר הוא חילוני שמראה פריצות וכולי, לא דתי, וכאילו משקף דעת תורה. אבל אתם יודעים איך זה הולך היום ברדיו. יש קול חי, שזה שייך לדור רעי וחבריו, ויש קול בעורמה שהוא שייך לאלי ישי וחבריו. זה תלוי מי משלם, מי מממן, מי זה, לפי זה זה הולך, וככה הדעות שם נאמרות. כיכר השבאב, לפני כמה ימים, ביקש תגובה שלי על מה שאמר עליי הזמיר. אמר עליי דברים חמורים ביותר, לא פעם ראשונה כמובן, כבר שנים הוא משתלח בי, בגלוי ובנסתר. ואני מתאפק, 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 אבל הפעם הוא פתח את פי בצורה חד משמעית, דורסנית, אז הגבתי לו בהתאם. אז הם רוצים להביא את הכתבה, שהוא אמר עליי כך, מה יש לי להגיד על זה? אמרתי, תשמעו, אם אתם מראים את מה שהוא אמר, אז תראו גם מה שאני אמרתי. אמרו, לא בטוחים שנראה. תכתוב תגובה. כתבתי תגובה, אבל התגובה שלי הייתה כל כך טובה וחריפה, שהם החליטו לוותר על כל הכתבה. אז מה עשיתי? העליתי את הכתבה שהייתה צריכה לעלות אצלם, אצלי באתר שופר, נקודה טבעי. שם תוכלו לראות מה הם שאלו ומה עניתי. אבל הפעם נפל להם כפרי בשל מקרה שהם כותבים כך, זעזוע הגאון רבי זמיר כהן, גדולי מחזירי התשובה ונשיא ארגון הידברות, מותקף הלילה בבית כנסת חל דבים תל אביב,
שבראשות חבר מועצת חכמי התורה של ש"ס, הגאון רבי משה מאיה. הגריז, כהן, הוזמן כדי למסור שיחה בבית הכנסת, וכך בסיומה, על פי עדי ראייה, שימו לב מה כתוב, פרצו למקום 5 גברים ותקפו אותו ואת מלוויו, תלמידיו של הרב הריחו אותו לרכבו, אולם גם הוא הותקף ונזק נגרם לשמשה. אז קודם כל העובדות התבררו היום בבית המשפט. עצרו אתמול 4 אנשים, היום העלו אותם לבית המשפט. בבית המשפט הוכח בבירור שזמיר לא הותקף בכלל, לא נפגע בכלל, ואין שום קשר לארבעה אלה לכל הייחוס שכתוב בעיתונות וברדיו החרדי. העריכו את מעצרם ביומיים, אתם יודעים למה? כי הם עוד לא מצאו 2 אנשים שמחפשים אותם. אז אלה בני ערובה בינתיים לעוד יומיים, עד יום שישי ב-11. כי הם מחפשים מישהו שטוענים שהוא נתן מכה עם כסדה לשמשה של הרכב של הזמיר. אז יש כמה גרסאות. היום שמעתי ברדיו, שלחו לי את הקטע, שהעוזר שלו אומר שיקו אותו בכסדות בראשו. אני לא מאמין שמישהו נשאר חי אחרי כסדה אחת, בכסדות בראשו, ורק נפלו לו המשקפיים. והוא מתהלך על רגליו כרגיל, לא בית חולים, לא התפוצץ לו הראש, לא שבר בגולגולת, לא זעזוע הראש, שום דבר. כנראה כסדות מקלקל. אבל גם קלקל, אם נותנים חזק, זה גם כן יכול לעשות פציעה. אבל היום הוכח שאף אחד מהארבעה האלה לא נתן לו בכסדה ולא כלום. שלום. אז כל זה בלוף, לא היה ולא נברא. מחפשים. ככה הם אמרו, הפרקליט שמה. אמר, יש פרוטוקולים, הראו לי את הפרוטוקולים, מחפשים עוד 2 שהם אינם. אז למה אתם מחזיקים את אלה? אז שחררו אותה. לא. הם יתאמו עמדות, הם יכולים לשבש חקירה, קשקושים. בני ערובה. זהו. אז כל הכותרות האלה נפלו. אני אומר לכם את זה אחרי שהשופט פסק. לא, אני אומר סיפור שסיפרו לי, כמו שהם סיפרו להם, והם כבר כותבים כותרות. אחר כך כתוב, עוזרו של הרב שנפצע פיזית ומשקפיו נשברו במהלך התקיפה של דבריו נעשתה בתחת כסדת אופנוע על ראשו. פה כתוב כסדה אחת. היום בשידור הוא אמר כסדות. הגיש תלונה כנגד התוקפים. שאלו אותנו מה אתם אומרים על מה שהיה. אז מטעם הרב אמנון יצחק נמסרה בתגופה, אנו בוחלים בכל אלימות ואין שום קשר אלינו בעניין הזה. מן הסתם התברר שהמתלוננים תקפו את המותקפים. זה מה שהיה באמת. יש סרטונים שמראים שהפוך, שהותקפו אלה שאומרים שתקפו. מה היה שם בסך הכל? לפני מספר ימים, אז זמיר החליט לצאת נגדי ואמר שחייבים למחות בי בכל אתר ואתר. ואסור לשמוע אותי, אתם עוברים עבירה לפי הזמיר. ואסור לתרום, והכל אסור. והוא אומר את זה בשם גדולי ישראל. לא נתייחס רגע לזה, אז הוא אמר שצריך למחות. צריך למחות. אז היה אחד שמה, שככה התברר בבית המשפט, שהוא הלך למחות בו, על מה שהוא אמר, צריך למחות. והאחד הזה עמד, ושאל אותו למה הוא יוצא נגד הרב אמנון יצחק, והוא לא רצה לענות לו, ואמר לו רוצה לצאת, ואז הוא הטיח בו כמה מילים, ואז
קפצו עליו אנשים מהצדדים והתחילו לדחוף אותו הצידה, כאילו הוא בא לעשות משהו, לא בכלום, בא רק להגיד מחייה. ומזה נהיה דחיפות ימינה ושמאלה ופה ושם וכו'. ומה התיאור פה? שפרצו חמישה אנשים, בכתבה אחרת כתוב עבריינים שבאו במיוחד, וכל מיני דברים. ודורעי אמר שבאו עם סכין להרוג את זמיר. בי אפשר לדעת איפה זה נגמר. והוא מבקש מהמפכ"ל להתערב דחוף. בעקבות התקיפה דרעי פנה למלא מקום המפכ"ל שהתערב אישית בחקירה, אסור לעבור לסדר היום. יא רשע, מאז התחילה האינתיפאדה הזאת לא שמעתי פעם אחת שביקשת ממלא מקום המפכ"ל לעשות הפסקה לדקירות הסכינים של הפלסטינים שרוצחים יהודים. לא שמעתי. פה לא היה כלום. ואתה פונה מצאת לך עוד הזדמנות ככה לתת לאמנון יצחק, לא מספיק. מה שעשית ובישלת לי במשך כל הבחירות שלושה חודשים, שגרמת שכולם יקללו אותי, יבזו אותי, יקראו מודעות, שלחת אנשים לבית שמש שיפגינו נגדי, ירססו אותי בגז, יעשו ככה, ירקו עליי והכל. שכחת, אה? שכחת שיהודית שילמה כסף לאנשים שיבואו לירוק עליי ולקרוא עלי את הבגדים והכל? שכחת מה עשיתם? שכחת שתכננתם איך יזרקו עליי בקבוק מזכוכית על המכונית בהצטלבות של הכניסה לצפת? שכחת? איפה כל הזעזוע? עד היום מבטלים לי הרצאות, עד היום באים קוראים הודעות, עד היום נכנסים להרצאות להפריע. בירושלים מאות באו בפעם האחרונה, לפני כן גם כן, מי? שסניקים, שלך. פנית למפכ"ל? לא פנית. מה הוא כותב? דרעי ביקש במפכ"ל שידאג למיצוי החקירה ולכך שהמעורבים בתקיפה נפשעת יעומדים לדין. דרעי, דרעי, אני מבקש גם כן מהמפכ"ל שימצא את החקירה בקשר למה שלקחת 70 מיליון דולר ממקוואות, כפי שאמר עליך זליחה החשב של האוצר, ושסגרו לך את התיק בעוונטה. אני מבקש שימצאו את החקירה איתך על ארבע הדירות שהתפרסמו עכשיו בעיתון הארץ, שנתת לאחיך ב-15 מיליון שקל. אני מבקש מהמפכ"ל עצמו שימצא את החקירות כנגדך בכל הגניבות שביצעת, כולל בתיק הציבורי שהשתיקו לך, וכמו שהתפרסם בספר של מרדכי גילת. אדם עבריין שישב בכלא, שהרב עובדיה קרא לו גנב משקרן ועוד כמה מחמאות, אדם זה פתאום דואג למיצוי הדין נגד מי שלא עשה שום דבר. טרמפ אתם רוצים לתפוס, אה? 38 שנה אני משרת את עם ישראל בנאמנות, אף אחד לא התחייבתי לו כלום. מעולם שמעו שהייתה איזה קטטה באירוע שלי, שאני שלחתי אנשים? הפוך, חמש שנים אני רק סובל מרדיפות וששולחים אנשים נגדי. אתם הרשעים, אתם ששולחים, אתם. ופתאום אנשיו של אמנון יצחק בבחירות היה משוגע מאור יהודה, ששרף ספר של יצחק יוסף בגלל אחיו אברהם יוסף בענייני כשרות, רצו להלביש את זה גם עליי. למה לא? אם אפשר לשרוף את האיש הזה סוף סוף, אנחנו חייבים לו כל כך הרבה שצריכים להתפטר מהחובות. אז הוא כותב, עברתי כבר הבוקר פנייה דחופה לממלא מקום המפכ"ל בנצי סאו על רקע התקיפה, וביקשתי שיתערב באופן אישי במקרה החמור. מר קשקשת,
שימצאו את הדין איתך בעזרת השם. אני מבטיח לך שאתה עוד תשוב הביתה. אתה עוד תשוב הביתה. אחר כך הוא עולה לכל חי, לא מספיק לו. והוא אומר, לא ישנתי כל הלילה. שמעתי שתפסו אותו עם סכין. שמעתי. שמעתי זה ראיה, זה כמו בעדני. שמעתי, אמרו לי. ואם אמרו לי שזה נכון, אוי ואבוי. תפסו אותו עם סכין. בכל חי ברדיו, בתוכנית מדברים אקטואליה, הוא אומר, התקפה הברוטלית הזו כמו אחרוני האנשים. שמעתי שאחד מהתוקפים תפס אותו עם סכין. השם ירחם, מה יכול להתפתח שם? בצורה ברוטלית כל כך, אנחנו חייבים למחות. ממש מתוק. אתם חושבים שהם נרגעו? זה יום חגיגה לשסניקים, שאפשר להאשים איזה מישהו, אפילו לכמה דקות. אפילו מתברר אחר כזה כלום, הרי הכותרות יישארו כותרות. מי שעשה חיפוש בגוגל, יראה שכאילו שלחתי אנשים, לא? אז משתלם. פונים לרשלץ, בעל הגלימה, חציית קו אדום, כחלק ממסע הסתה אלים. תקיפתו החמורה של הגאון הרב זמיר כהן היא בגדר חציית קו אדום. כחלק ממסע הסתה אלים הנמשך זמן רב של אנשים שאינם מוחלים באמצעים ומנסים לכפות את עצמם על הציבור ותוקפים תלמידי חכמים באלימות פיזית ומילולית. כל מה שהוא אמר זה נכון עליך, אחיך וכל אנשי שס. ואיך אמר עליהם? אחיך הגדול, הרב יעקב יוסף זכר צדיק לברכה, שאתם סנהדרין של אסד. זה אח שלך שמכיר אותך אמר עליכם. אני מכיר אותם. זה סנהדרין של אסד. הם עשו לך משפט שדה, וזה לא גדולי דור בכלל. כיוון שהם עברו על שמוע בין אחיכם. ועוד הוא מוסיף, שכל המזה תלמידי חכמים, אין רפואה למכתו, והדברים אמורים גם על מי ששותק על ביזוי תלמיד חכם. נכון, וזה כולל אותך. ולא עוד, אלא שאביך פסק, בחלק יורד העה, סימן י' ח' עוד י' א', שאתם שיצאתם נגדי, אפיקורסים מגלי פנים בתורה שלא כהלכה ואין לכם חלק לעולם הבא. ככה פסק אבא. כי מי שיוצא נגד תלמיד חכם בזמן הבחירות זה דינו. אתם חושבים זה נגמר? לא. יש עוד אחד קוראים לו אזולאי, לא שוטר אזולאי, יש אזולאי חדש. התקיפה בשל הסתה שלא טופלה כראוי להחמיר ענישה. שר הדתות אזולאי פנה הבוקר לשר הביטחון. עוד בעד יצלצלו לפוטין. אתה חייב להשטיח פה את האזור. אתה חייב, הוא אומר לו. שר הביטחון, התערבות אישית בפרשת תקיפת הגאון, רבי זמיר כהן, להנהיג מדיניות תקיפה ולהחמיר ענישה כלפי תוקפי אנשי דת. אני מצדד שיוציאו חוק כזה. הראשונים שיכנסו לכלא זה אתם. התקיפה מגיעה על רקע הסתה שלא טופלה כראוי. ואז הוא אומר, כי מי שמכהן בתפקיד השר לשירותי דת, אני נחשף לעתים למקרי אלימות המופנים כנגד אנשי דת. עלינו לוודא שרבנים יחושו חופשיים, להביע דעתם ולפסוק את פסיקתם ללא כל חשש. לא ייתכן שרבנים במדינת ישראל יחושו מאוימים. אתה צודק. לא שמעת חמש שנים שקוראים לי את המודעות ולא נותנים לי לדבר ומפריעים לי ומאיימים על חיי וכו' וכו'. לא שמעת? אתה חלק מהם. אז מה, אתה תצא נגד עצמך? הרי אתה יושב בישיבות של שס ויודע בדיוק מה התוכניות. וכתבה אחרונה להיום בכיכר השבת, חמש כתבות.
מעצר התוקפים הוא אורך. אז כותבים רק שהאריך ביומיים. הפרקליטות ביקשה 7 ימים. תדעו לכם שבמקרים כאלה של תקיפה וכו', אז במקרה המקל ביותר שופט מוריד ל5 ימים. פה הוא נתן להם רק עוד 1.5 יום ואמר להם תסיימו את החקירה, אם לא, הם משוחררים. בלי ערבות, בלי כלום, הביתה. למה? כי לא נמצא כנגד הארבעה האלה כלום. והמשטרה מחפשת עכשיו, לפי מה שאמרו לה, שהיו עוד 2 אנשים. ואני שואל שוב פעם, למה להחזיק את הארבעה? למה להחזיק חפים מפשע? אתם אומרים מישהו נתן מכה עם קסדה? תבדקו למי יש קטנוע בכלל. מה הבעיה לבדוק למי יש קטנוע? מי בא עם קטנוע? ואם כן, אז זה אחד. ואם הוא אמר 2 קסדות, נגיד 2. אז תשחררו 2. לא, 4 יישארו. למה? אחרת מה? סתם עצרנו אנשים? בסוף התברר שלא היה פה כלום. אז ביום שישי הודיעו שלא היה כלום. ואז מה יהיה? שכל הכתבות שקר וריקוד על הדם שלי. כמו תמיד. וכל השדרנים מספידים, הגענו למצב קשה מאוד, לא היו דברים כאלה מעולם. למה לא היו שקרנים? זרקו עליי בקבוק מזכוכית על מנת לפגוע ולהרוג. נכנסו עם גז ועם 100 בחורי ישיבה שגויסו. שילמה כסף לאוטובוסים שלמים יהודית, שיקללו, ירקו ויקרעו לי את הבגדים. כל זה פרסמתי את ההקלטות, הראיתי את הסרטות. למה אתם אומרים שזה חדש? זה מבית היוצר שלכם. אז אם כן, יהודים יקרים, זה המצב לצערנו הרב. אבל מי ששומע רק חצאי דברים, ופתאום הוא פתח את הרדיו ושומע כזה, וואי, יא בביי, עוד פעם הבן אדם הזה, יא חביבי, כל יום פרשה חדשה, כל יום פרשה. אבל מי שלא שומע את הרצף לעולם לא ידע. הרי זה רדיפה של 5 שנים בלי הפסקה. רודפים אדם שלא עשה להם שום רעה, רק טובות. רעה אחת שירו לי שעשיתי להם. איך אמר שלום כהן? אמר, מה? אמר, הוא דיבר נגד הרב עובדיה. אמרו לו, הוא לא דיבר. אז הוא השתכנע שלא דיברתי. מה הוא אמר? אז למה עשה מפלגה? שיסגור את המפלגה. זה לא בגלל שהוא דיבר על הרב עובדיה. זה בגלל זה. עכשיו יש בדיחה שהיא מתארכת הרבה זמן. ואני רוצה פעם אחת לפצח אותה אתכם. הם אומרים שהרב עובדיה כתב עליי, הקדיח תבשילו. הקדיח תבשילו, אתם יודעים מה זה? זה ישו. ישו, הפך להיות ישו. כמה זמן לוקח לבן אדם להיות ישו? 1 דקה, 2 דקות, 5 דקות, זה תהליך, מה זה? ישו. הגיעו הבחירות, נהייתי ישו. מה עשיתי? עשיתי צלב? אני הולך עם צלב? אני אומר לאנשים לא לשמור שבת? מה עשיתי שנהייתי ישו? ישו המריד את כולם נגד היהדות. אני מה עשיתי? ממשיך שיעורים, בבוקר לפני הנץ, נותן בנץ, עושה הכל, ישו פתאום, פתק הגיע, ישו. איך זה הגיע? יש אינטרסנטים שמזייפים, מי זה יהודית? הבאתי את הנכד סרור, מוקלט שאומר שיהודית כתבה את המכתב. הרב עובדיה לא כתב את המכתב, הוא לא ידע ממכתב כזה עד יום מותו. כי לא היה מכתב כזה שהוא כתב. ואני אתן לכם כמה נקודות לבדיקה. 1. נכון שהם רצו להפליל את דור רעי ולסלק אותו, אז משה ויהודי צילמו את הרב עובדיה שאומר שהוא גנב ורשע ולא שומע בקולי והכל, אתם זוכרים את הפרשה, נכון? אז לפני כן, לפני שהוא יחזור, הם כבר הכינו את האי חזרה שלו ושהרב לא יסכים. והסריט אותה אבא אומר, אומר ואומר ואומר, ולא הודיעו שהוא אמר ולא כלום. כשהתאים להם,
הוציאו את הקלטת ואמרו, הנה זה מה שאבא אמר, וזה דעתו על דורעי. נכון? למה? כי הם תכננו את זה ורצו. עכשיו, אתם פוליטיקאים, רציתם שאני לא אנצח, רציתם שאני לא אשתתף, רציתם? מה הבעיה? הולכים לרב, כבוד הרב, תכתוב הקדיח תבשילו, אפילו שהם אומרים לו, תכתוב הקדיח תבשילו, אנחנו אומרים לך, זה בסדר, תכתוב, תכתוב, צלמו אותו, תקליטו אותו, ותראו לכולם שהוא אמר שאני הקדחתי תבשילי. לא עשו זאת. אחרי שפרסמו את המכתב, אני בעצמי אמרתי שהמכתב מזויף. מה הבעיה עכשיו? לך לאבא, תגיד לו, אבא, תחזור עוד פעם על מה שאמרת. תגיד במוצא שבת עוד פעם הקדיח תבשילו. לא היה. 3 חודשים לא היה. לא רק זה. אחרי המכתב, במוצא שבת, הוא פונה אליי. במוצא שבת ואומר, למה לא תבוא איתנו? למה לא... איך אני אבוא איתך אם אני ישו? מה, לוקחים את ישו? ולא רק זה, אחרי זה, מציעים לי להיות בחכמי התורה, רק שאבטל את המפלגה. איך ישו יהיה מחכמי התורה? ישו ושלום כהן זה אותו דבר? איך יכול להיות שיבקשו דבר כזה? אבל מה אכפת לזמיר להגיד הקדיח תבשילו, ולמחמוד להגיד הקדיח תבשילו, ולכולם להגיד? כי זה פתק, יש פתק, צטלה. אז לא היה מעולם ולא כלום. עכשיו יושב זה שמשחק אותה צדיק, תמים, ענב, אינטליגנט, מתנדנד בראשו, והוא אומר שאני הגזמתי, יוצא נגד הרבנים, יוצא נגד זה, והוא אומר ככה, אני יוצא, אני מחקו אותי. אמרו ישו, אתה יודע מה זה ישו? אמרו שבתאי צבי, אמרו עמלק, אמרו קורח ועדתו, לא נשאר אחד מכל העבריינים בעולם שהיה, שלא אמרו שזה אני. אני ממש רב תכליתי. הכל אמרו עליי, ולא מפסיקים, ובישיבות, מחנכים את הילדים, לסנוא, לשרוף, לזרוק, לקרוע, לשבור. אין שום בעיה, זה 5 שנים בסדר. אז אחרי כמה שנים, חיכיתי 2 עד אחרי הבחירות, ורק אז שהם יצאו נגדי עוד פעם, פתחתי ואמרתי בהרצאה בירושלים, מהיום אני כבר לא שותק, ומאז אני לא שותק. כל מי שמדבר נגדי, אני מחזיר. מה זה מחזיר? ההבדל ביני לבינם, שאני מחזיר עם עובדות והוכחות והקלטות והסרטות, והם רק בלה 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 בלה. זה ההבדל. תבדקו מה הם אומרים, תבדקו מה אני אומר. שיביאו ראיות לדבריהם, ואני אביא לדבריי ונראה. הבה נשפטה. אז אין לי זכות להתגונן? לא מבין, אישה יוצאת רגע למרפסת לתלות כבשים. ופתאום השכנה ממול מתיחה בה, היא הגנבת, היא השקרנית, היא הרמאית, אלכוהוליסטית. מה לא אומרת לה? נכנסת. אחרי יום עוד פעם תולה כביסה, היא יוצאת עוד פעם, פותחת. כללות חדשות. כל השכונה שומעת את החגיגה הזאת, יוצאים מבסוטים, רואים, מוחאים כפיים, נכנסים. היא לא עונה. 2 לא עונה. מגיעה לה אחרי 2 לענות. זה מה שעשיתי. לא אישה אחת יצאה ואמרה, מכל המרפסות, כולם צועקים עליי את כל השמות, ואני שותק 2. ואומרים, איזה חוצפה, איך הוא עונה? איך הוא עונה? אז המשלתי אותם, את כל הרבנים האלה, כולל זמיר לפלסטינים. אמרתי, מה הפלסטינים אומרים? הם יורים עלינו טילים על מנת להרוג, לרצוח, לפגוע, ילדים, תינוקות, חפים מפשע, זקנים, נשים, הכל. אחרי שהם יורים, יורים, ויש הבלגה, אתם זוכרים, היו תקופות, שנים, הבלגה, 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 הבלגה. פתאום ישראל החליטה להחזיר. החזירו, אומרים, יום, הם הורגים אותנו, הם הורגים, אנחנו מתים, אנחנו מתים. וכל העולם אומר, כן, הישראלים הורגים פלסטינים. הישראלים הורגים פלסטינים, ראית היום הרגו 2 ילדים.
אז ככה הרבנים האלה כמו הפלסטינים, הורגים אותי, רומסים אותי, מקללים אותי, מבזים אותי, מוחקים אותי, הכל עושים. בסוף עניתי להם, לאחד קראתי רובי, לשני דני צעקני, בשביל שיזהו אותם, על מי אני מדבר? צריך להגיד איזה שם שיזהו אותם. אז אני אומר את זה, אומר, יום, מחזיר, הוא מחזיר, אנחנו מתים. מתים, לא יכולים יותר, לא יכולים יותר, לא יכולים יותר. אז לכן, הבדותה הזאת הקדיח תבשילו, חלה על ראשם, הם הקדיחו תבשילם, אני אומר את זה לא בכתוב, הנה בהקלטה, הם הקדיחו תבשילם, הם עוקרי תורה, רומסי תורה, מבזי תורה, ואנחנו נמשיך ונקיים את התורה בקיצונות, עם החזון איש, עם החפץ חיים, עם השולחן ערוך, עם משה רבנו, עד הגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן. למי שיש שאלות, בבקשה. הנה יש פה בחור משובץ. היי. נתתם לו? טוב, ערב טוב קודם כל, כבוד הרב. ככה, רציתי לשאול... נו, מה קורה? מה מצלמה? לא רואה אותו. מה שצריך חנדה? רגע, הצלמן מגיע לך. יש עוד או אין? נו, ג'מבורי. יופי, דבר. טוב, אז השאלה שלי קשורה לבתי כנסת ולברכות, כמו שאמרת, שבעצם צריך לכוון על כל מילה. סתם דוגמה, ברוך מקור השפע והברכה, השם היה הווה ויהיה. אדון הכל היה הווה ויהיה. כן, תקיף ובעל הכוחות. עכשיו זה מאוד מאוד מבלבל שאני... נכון, בהתחלה זה מבלבל, אבל בסידורים כבר כתוב את זה ליד הברכה, ליד שם השם ושם אלוקנו. תמיד כתוב ליד, אז מה הבעיה? אתה מסתכל ואומר, עכשיו אם אתה הולך במשך היום ואין לך סידור, יש ברכונים קטנים, אתה צריך ברכה אחת רק, שיהיה כתוב בה השם אלוקנו, זה הכל. אם יש לך, כל פעם תוציא, תגיד את החלק הראשון מה כתוב, ואת הסוף תגיד מה זה. האמת שלי יש תחלעל. תקלל, תקלל. אין בעיה, אתה תיקח תקלל, ואתה יכול לקחת מעל לזה כמו סרגל מנייר, שבו כתוב רק את השם ואדון הכל, וזה וזה, זה הכל. הבנתי. עכשיו, יש לי עוד שאלה שזה מתקשר לזה, בקשר לבתי כנסת, אני... לפעמים מתפלל שחרית בבית, לפעמים בבית כנסת, אצלנו בעיקרון אנחנו נוהגים לסיים את התפילה תוך איזה 40-50 דקות, ממש, מהר, ברוך אתה, ברוך אתה, ברוך אתה, ברוך אתה. ובבית אני יותר מתעמק, יותר מקפיד על כל הכוונות, יותר מרגיש שזה בא לי, אתה יודע, מבפנים. תראה, אם החזן אצלכם בלאו הכי הוא אוכל נבלות וטרפות, אז אתה לא יכול להתפלל שם. כמו שפסק הרב שטרויה דבליצקי, שהייתי אצלו לפני מספר ימים, ושאלתי אותו את השאלות האלה, תוכל לראות את התשובה שלו באתר. עכשיו, אבל אם אתה נמצא במניין בסדר, הגון ושליח ציבור הגון, אין שום בעיה, אתה יכול גם להתפלל לאט ולגמור אחריהם בחצי שעה, אין שום בעיה, אתה לא חייב ללכת בקצב שלהם. וגם אם לכאורה תפסיד את הקדיש והקדושה, אין שום בעיה. אתה יכול לעצור מתי שאתה שומע את הקדושה, ואתה חושב. וממשיך, וזה הכל, לא הפסדת שום דבר, אתה צריך להתפלל עם כוונה, וזה הכי חשוב. הבנתי. ודבר אחרון,
טוב, אני מסורתי, אני מתחיל להתחזק לפני כמה חודשים, ממש נותן בראש, תפילות, תפילין. קיצוני, בקיצור, ברוך השם. קיצוני, כמו שצריך, כן. בדיוק, כן. ככה צריך. עכשיו, תודה, תודה. אז הם אומרים לי, אנשים מקורבים, הם אומרים לי, השתגעת, התחרפנת, מה באת לא נעימה לאחות, מה זה? תעזור אותנו מהשתיות שלך, עכשיו זה מאוד מאוד קשה בחברה כזאת. קודם כל, שתדע שאני עברתי את התהליך בדיוק כמוך, וגם לי אמרו בדיוק אותם ברכות, ואני הייתי בהתחלה עוד עם קוקו, כשהתחלתי להוכיח אנשים, ותראה לאן הגעתי. אז כן, אני אומר להם, לא השתגעתי, התפקחתי להפך, ככה צריך, אני יודע שאני על דרך המלך, והשאלה שלי היא כזאת, האם כמו שבעצם אומרים לי, עזוב, אל תמהר, אל תרוץ, קח את זה לאט, עכשיו יש את העניין עם ימות המשיח, ואני... רגע, רגע, לפני ימות המשיח. תגיד להם, אם יש לכם אפשרות להרוויח הרבה כסף, אז מה, העצה הטובה זה לא לרוץ, לא לבהל לכסף, להניח אותו, תשאיר אותו כמה ימים, תאסוף אותו לאט לאט וכו' וכו'. או שאם אפשר לאסוף היום $1,000, אז לאסוף. או שכדאי לאסוף אותו תוך שבוע, תוך שבועיים, אתה מבין? מה כדאי? אז יותר מהר. יותר מהר. כן, בעזרת השם. אז מצוות שהן נצחיות, זה ודאי. כן. טוב, תודה, ודבר אחרון, רק ברכה לי. ימות משיח, אתה אמרת, זה קרוב, אתה חושש תפסיד את הרכבת, לכן אתה מהר, נכון? אני גם... ואתה צודק, אנחנו... קשה לי או משהו. אנחנו נמצאים בפתח, הגאון מווילנה אמר, כשרוסיה תצא ממצר הדרדנלים, אפשר ללבוש כבר בגדים להתכונן למלך המשיח. ואני אומר שברגע שאובמה ופוטין הסתבכו כמו המטוס שנפל על ידי הטורקים, הנה היום הם הפציצו כבר שיירה של הטורקים בסוריה, הפציצו שיירה שלמה של נשק, ופוטין לא נשאר חייב, אתה יודע, הוא בחור רציני. אז ברגע שזה יסתבך עם אמריקה, אז אתה יכול להיות בטוח שאנחנו מתגלגלים לגוג ומגוג, ומשם הדרך קצרה מאוד. טוב, תודה, ודבר אחרון, ברכה לאמא שלי, לרפואה. מיכל ציפורה, בת לעשרה. שומרת תורה ומצוות? שומרת. מיכל? מיכל ציפורה, בת לעשרה. בת לעשרה, תזכה לרפואה שלמה, בריאות איתנה. אמן. תהיה בריא. תודה. כן, הנה פה בחור באמצע בירוק. כן. שלום כבוד הרב. שלום. אני מאוד מתרגש לדבר. יש לי סיפור מאוד מאוד קשה. לפני שבוע השתחררתי מבית האסורים, ברוך השם. ולפני שאני אתחיל את הסיפור, אני חייב לציין שבבית האסורים, גם ברמלה, גם בבר שבע, היינו מתחזקים מהשיעורים של הרב במקרן. היו מספר רבנים שיצאו נגד הרב, ואני חייב גם לציין שכל האסירים כמעט תקפו את הרבנים האלה ולא נתנו להם לדבר לשון הרע על הרב. צריך להחליף ביניהם, צריך כן. לעשות את האסירים רבנים ולהשאיר אותם בפנים. עכשיו אני אספר את הסיפור שלי. נכנסתי בעקבות גרושתי שהתלוננה עליי. התגרשנו גם מתוך הבית סוהר. איך שנכנסתי, פניתי לרב שלי לשעבר. אמרתי לו, כבוד הרב, אני רוצה שלום בית, אני רוצה שתעזור לי. הוא היה בא אלינו, נכנס אלינו כל הזמן. הייתי יד ימינו, אפשר להגיד. נלחמתי גם למענו בבחירות, ומפה לשם הגישה תביעת גירושין, כל הדברים האלה. הרב שלי בא לבית האסורים, אומר לי, מה אתה צריך אותה? תתגרש ממנה, אישה רעה, אישה ככה, ככה, ואני לא הבנתי למה בכלל היא עשתה את כל הדברים האלה. מפה לשם הקשבתי לרב שלי, אמר לי, עשה לך רב, הסתלק מן הספק, כל הדברים האלה. איך שהתגרשתי ממנה, כעבור שבועיים, תפסו אותם ביחד,
והרב הזה מרמלה, רב הקהילה של הבוחרים לצערי, שהרבה אנשים פה מכירים אותו, ואני לא ידעתי את זה בהתחלה. אני הייתי שם בתוך בית האסורים משגיח כשרות, הייתי גבאי בית כנסת ברוך השם, ועשיתי שם קידוש השם מאוד מאוד גדול, חיזקתי הרבה הרבה אנשים, לא סתם הגעתי לשם כנראה, לקחתי הכל באהבה. באחד הימים התקשרתי לאמא שלי, אמא שלי אומרת, חלמתי שהרב שלך ואשתך ביחד. היה לה קשה להגיד לי את זה. אני הלכתי, חלמתי אותו חלום. יום מוחרת, מתקשר לאמא שלי, אני אומר לה, תגידי, הם באמת ביחד? אמרתי, כן. בן אדם הזה בן 45, גרוש עם 7 ילדים, וגרושתי בת 20 סך הכל. תמימה שהוא ניצל אותה. הבן שלי עכשיו חי איתם. נולד להם כבר בן. הבן הזה... עוד ניצל איתה? כן. הם לא קיבלו יותר נישואים. כבר הרבנות עשה חישובים עם עצמו, מה שהם עשו. הרב יחיאל אבוחצירא לא נתן להם, וברחובות לא נתנו להם. הוא הגיש תביעת גירושין, ואז גילו שהיא נכנסה להיריון לפני החתונה בכלל. והוא בא לבית משפט, ממציא שמועות כאילו שהילד פגיעה וזה. אני קיבלתי את זה מאוד מאוד קשה. אני הגעתי למצב שאני רוצה להתאבד אפילו. והיה לי גם קשה לבוא לספר את זה כאן. לפני שבוע היה לי דיון איתו. אני כבר 15 חודש בבית הסוהר בגללו. זאת אומרת, הוא בישל לך את זה? הוא בישל לי את זה. הוא עובד בבדץ בית יוסף, מפקח כשרות של רמלה, לוד וחולון. מרמלה ולוד הוציא אותו בינתיים. שלחתי עשרות מכתבים למשה יוסף. מצטער שאני לא קורא לו רב. כי כל המכתבים ששלחתי לו, הוא התעלם מהם. ואני אומר לו, אני אומר, כותב לו במכתבים, שזה יגיע לתקשורת, ושאני אשתחרר, אני יעשה את כל המאמצים בשביל שחומד נשים, חומד נשים, לא יעבוד בבדץ בית יוסף. זה לא ייתכן. זה ייתכן, היה שם גם אבא של יהודית שתפסו אותו בדברים כאלה, ככה שאתה יכול לרגע. בקיצור, בדץ בית יוסף לא עושה כלום. אני דיברתי עם המזכירים שאני מתקשר, הם עושים כאילו, רגע, אני אבדוק אם הרב משה יוסף יכול לדבר, הם שמים את הטלפון כאילו לאדם, חדד וכל אלה ששם כל המזכירים שלו. אני שלחתי מכתב לעשרות עשרות אלפי, עשרות רבנים. הרב יורם ברג'ל גם שלחתי לו מכתב, זכר צדיק וקדוש לברכה, לפני שהוא נפטר. ואני חייב גם לציין שאותו רב, לפני הבחירות, הוא שאל אתכם הרבה שאלות ודווקא אהב אתכם מאוד מאוד, אבל אחר כך שהתחילו הבחירות כבר, אז הוא כבר קם בבית כנסת עם דרשה מיוחדת לא לשמוע את הרב אמנון יצחק, מי ששומע אותו אין לו חלק לעולם הבא. אז הרבה אנשים עזבו את הבית כנסת, וגם היה לי מחלוקת בבחירות עם אשתי, ש... אני בחרתי פז, והיא בחרה שס. הרב הזה אמר לה, אם תבחרי פז, אין לה חלק לעולם הבא, ואם תבחרי שס, כן, היה מחלוקת. עכשיו שניהם יש להם חלק לעולם הבא בגיהנום. יצא להם, אני לא שאני צוחק בדבר הזה, יצא להם ילד חולה מאוד מאוד, היה בטיפול נמרץ, אני חושב שהכל מבורא עולם. וזה רק פתיחת ההיכל. מי שחומד נשים יורד לשבע מדורי גיהנום, ואני מקווה שהוא לא יעלה בחזרה. 7 שנות רע מגיע לו. והוא שבוע שעברה הייתי איתו בבית משפט, לפני שבוע וחצי בערך, הביאו אותי עם אזיקים, ידיים ורגליים מבאר שבע עד לשם. אני מסתכל עליו, אני אומר לו, נו, אתה מבסוט? אתה היית הרב שלי, כאילו מה, אתה לא מתבייש? הוא צועק בבית משפט, אני לא הייתי רב שלך בכלל. למה אתה משקר?
אמרתי לך, שופטת, יש לי סרטון שבברית של הבן שלי הוקרא, משבח אותי, תלמידי, חביבי. ועכשיו אני ישבתי בבית האסורים, עשיתי אחד ועוד אחד. אמרתי לאמא שלי, מהר, לכי תוציא פירוט שיחות. מתברר לי שהם היו מדברים 6 שעות ביום, בשעות הקטנות של הלילה. ובאחד הפעמים, שחזרתי, לפני שחזרתי מעבודה, אשתי אומרת לי, עזוב, בשביל מה לך ללכת, היה איזה רב אחד שהיינו שמים לו את הבד טהרה, אם אתם יודעים, הרב, שצריך לשים את זה רק לרב בתוך הדואר, שהרב אפילו לא מכיר את האישה. אבל לא, הוא היה בא עד הבית, דופק בדלת, נכנס לבית ובודק. בוא נראה אם זה טהור. באחד הפעמים, ביום שישי, לפני כניסת שבת, התקשרתי, אמרתי, הרב, אני רוצה שתעשה לי שלום בית, אשתי פה עצבנית, זה. הוא דיבר איתה, בטלפון, לא יודע מה הוא אמר לה, אחרי חצי שעה התלבשה דווקא הופעה, ואמרה לי, כך, זה הילד, זה האוכל שהכנתי לשבת, תיחנק עם זה, הלכה. אמרתי לה, לאן את הולכת? אני הולך עכשיו לבית כנסת וזה. מה, אני לא אלך בגללך? אני פה עם הילד. בקיצור, הלכה, חשבתי אצל ההורים שלי, הלכתי להורים שלי, לא בבית. אמרתי, טוב, אני אלך לרב, אני אשאל מה לעשות. אני דופק בדלת, הבן שלו הקטן פותח לי ואני רואה את הרב מקדש על העין וגרושתי עומדת לידו. ואז גם לא הגדלתי ראש, מרוב שאהבתי אותו, מרוב התמימות. לא הרגשתי שום דבר שמתרחש סביבי. ושאלתי אותו, אמרתי לו, כבוד הרב, מה היא עושה אצלך? הוא אומר, לא, היא באה לבנות שלי כנראה, הבנות שלו בגיל שלה. לפני כמה חודשים הבת שלו התחתנה והיא הייתה כבר בחודש שישי, אם אני לא טועה. התחתנו באפריל, נולד הילד באוקטובר. זריז מאוד. זריז מאוד. השופטת עשתה לה הרחקה מכל הבתי כנסת ברמלה, שאסור לו להיכנס. הוא עשה עליי את ההרחקה, אבל למי? בסוף לרב? עשו עליו. לרב הזה? כן. למה הרחיקה אותו מבתי כנסת? לא יודע, חיכה אותו, אני מתפלל באחד הבית הכנסת, הוא טען שהוא רב קהילה. אז הם אמרו לו, אם אתה רב קהילה, אז איך אתה גר ברחובות? סופו של דבר, מה? סופו של דבר, שאנשים יפקחו את העיניים ויקשיבו לרב, ושכל בן אדם פה ידע מי באמת באמת רב. אין היום רבנים. אין היום רבנים, ופשוט הייתי תמים, אני תמכתי בו בכל הכיוונים, בבחירות אפילו, אני ביזיתי את הכבוד של אבא שלי, של ההורים שלי, של המשפחה, של החברים, רבתי אפילו עם סגן ראש העיר, אני עכשיו מקווה שהוא עכשיו הם צופים בי, וזה עשה טלטלה מאוד מאוד גדולה. מאוד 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 גדולה. הוא עדיין קורא לעצמו רב, ואפילו השופטת ציינה שם בבית משפט, היא אומרת, בגלל אנשים כמוך, אני לא הולכת לדעת, ואני קמתי ואמרתי, זה לא נכון. לא בגלל אנשים כאלה, לא צריך להוריד את הכיפה. אנשים עד עכשיו אומרים לי, איך אתה עם כיפה בכלל? למה אני צריך לחזור בשאלה בגלל בן אדם כזה? עכשיו אני רוצה לשמוע את הרב. אני מאחל לך שחייך מעתה יהיו יפים, טובים, בריאים, שלמים, ולא יחסר לך כל. זה הכל כלול. מגיע לו מחיאות כפיים לרב. תהיה בריא. לא שומע מה אתה אומר, אתה רוצה? כן, בבקשה. ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב. רצינו להודות לך, כל המשפחה, וקודם כל, תודה רבה שאתה מזכה את כל עם ישראל ועוזר לכל עם ישראל. תודה. כולם אוהבים אותך. לא כולם, אל תגזים. רובם. כן. טוב.
רצינו להודות לך, אני והמשפחה, על פשוט מה שעשית למעננו. הייתי בהרצאה שלך לפני כשנה, ב-26.11. הייתה לנו בעיה והיא נפטרה. יש עוד קצת מה לסדר. נולד לנו בן ב-2.11, לידה רגילה. ושלושה ימים, אתה יודע, אישה יולדת, אחרי שלושה ימים היא צריכה להשתחרר כבר. היינו כבר כאילו לפני שחרור, וקוראים לנו, אחת הבנות קוראת לנו, אתה יודע, לחדר של הילדים, לתינוקייה שם. והרופא אומר לנו, אתם לא משתחררים, הילד נשאר להשגחה. מה קרה? אומר לנו, הילד, הוא אומר את זה בפשטות ובלי שום רגש, יש לבן שלכם גוש שחור במוח. טוב, נלחצנו. וברגע שהוא אמר את זה, ישר חשבתי עליך. ישר. טוב, מחכים לבדיקות, יום, יומיים, מגלים עוד משהו. יש לו המון נוזלים בראש. המון נוזלים. מחכים, ממתינים, שואלים את הרופאים, אין תגובה, זה בבדיקה. שבוע, שבועיים, הילד מחובר לצינורות בשביל הניקוז של הנוזלים. הילד בוכה, לא אוכל, נמצא במחלקת טיפול נמרץ, ולא יודעים מה קורה. ונמצאים איתו כל היום, חודש וחצי הוא היה בטיפול נמרץ. אז באתי אליך להרצאה בכפר סבא. לפני כן רציתי להגיד גם ש... הרופאה הנוירוכירורגית אמרה צריך לעשות לו ניתוח, שנט, זה להכניס צינורית בתוך המוח, משהו מקולקל שם שצריך לתקן. זה צינור שנט שסופג את כל הנוזלים. 70-80% שעושים לו ניתוח במוח, וברגע שמתעסקים עם המוח זה לא אותו ילד. כבר לא מוזיז רגל, לא מדבר, לא כלום. אז בדיקות כל הזמן, CT ואומרים בסוף שתתברר שזה דימום גדול במוח, כל הגוש, הוא ממש צריך לפתוח ולבדוק, כי בסוף יתברר שזה דימום גדול. והילד שם, בדיקות כל הזמן, לא יודעים מה קורה, הרופאים לא רוצים לדבר, לא רוצים להגיד כלום. באתי אליך להרצאה ב-26.11.2014, סיפרתי לך את הסיפור הזה, ואתה אמרת לי, אם תגרוס את השעס, ואשתך תסיים את התנ"ך, לא יהיה ניתוח. לא יהיה ניתוח. בשום פנים ואופן. אתה אמרת שלא יהיה ניתוח. אם תגרוס את השעס כל יום 7 דפים, גם בלי להבין. ואשתך תסיים את התנ"ך. זה מה שעשיתי. 126-11 אני גורס 7 דפים. יום-יום. אני מסיים את השעס עוד שבועיים וחצי. אשריך. עכשיו, ב-26.11 הגעתי הביתה, התחלתי מסכת ברכות 7 דפים, זה היה 11-12 בלילה, וחזרנו לבית חולים, הילד עוד שם, ואני גורס, עוברים להם 2.5 שבועות מאז שהתחלתי לגרוס, הנוירוכירורגית ורופא מאיכילוב, היו 3 רופאים שעוקבים אחריו, בסדר, רגיל, אין שום שינוי. הילד נמצא במצב לא טוב. עוד בדיקה באה הרופאה נתחת מוח, כבר היא אומרת, אוטוטו מכניסים את הילד לניתוח. ואני תמיד הייתה לי אמונה, אם הרב אמר שאין ניתוח, לא יהיה ניתוח. ואני ממש הייתי מעודד את אשתי, הייתי מרגיע, היא הייתה מאוד לחוצה. איזה בדיקה באה הנוירוכירורגית והרופא, באים בודקים את הילד, היא אומרת, אחרי שהיא לא ראתה את הילד קרוב לשבוע, אני לא מאמינה, הכל נעצר. הכל נעצר, הדימום נספג, מתחיל להיספג יפה, הילד מתחיל לאכול, מתחיל לחייך, הכל הסתדר. אתה גורס והוא מתרפא. כן, בדיוק. כן, בתקופה הזאת ההיקף ראש שלו היה ממש גדול ואולי נראה טוב.
אז למחרת, אחרי מספר ימים, כבר הכינו לנו שהילד עומד להשתחרר. הילד השתחרר ב-12.12.2014, ואני מסיים יומיים אחרי התאריך הזה את השעס. ב-14 אני מסיים, ב-14.12, חודש הבא. אז הילד השתחרר, והוא עכשיו במצב טוב, מצוין, ילד רגיל. בלי ניתוח. איך? בלי ניתוח. איך? ניתוח? הרופאה אומרת סיכויים מאוד קלושים לניתוח. מאוד קלושים. עד עכשיו לא היה ניתוח. לא, לא, לא היה שום ניתוח. אתה תסיים את השעס בעזרת השם. אני מסיים את השעס עוד... בלי ניתוח. כן, כן. ורציתי להגיד כמה דברים, עשינו לו MRI לפני כשבוע, וכאילו הרופאה צריכה לראות את זה בעוד כשבוע. אנחנו פשוט לא מבינים, זה מונחים רפואיים. רציתי שתברך בשורות טובות. לא, אבל, כן, אבל יש עוד משהו. עשינו לו בדיקת שמיעה, הילד שומע מצוין. זה משהו מוזר, כבוד הרב. עשינו לו בדיקת שמיעה, זה בדיקת ברה נקרא, דרך חוטים, המחשב, זה בדיקה מגזע המוח. פשוט הם החליטו שהוא צריך שתי מכשירים, במקום, זה מונחים רפואיים. במקום 20 צריך להיות, זה יצא לו 40. הם אומרים שיש לו ליקוי שמיעה חלש. אז הם רוצים לשים לו... אתה רוצה שהוא יהיה בלי מכשירים. יפה, הם רוצים לשים לו שתי מכשירים. הילד שומע מצוין, אני לוחש לו מאחורה, הוא שומע. הוא שומע שירים, הוא מדבר, הוא מדבר, הוא אומר אבא, אמא, הוא בגיל שנה וחודש היום. והוא נראה ממש יפה, ילד ממש יפה. אתה תשמיע לו, אתה תימני? כן, כן, תימני. אתה תשמיע לו דיסקים של אבא שלי מנוחתו עדן, תהילים. איפה אפשר לשים? אצלנו בארגון שופר, מתתיהו 10 בני ברק. כן. תשים לו תמיד שהוא ישמע את התהילים של אבא המנוח, כל הזמן זה מה שהוא ישמע. רציתי שתברך. הוא יהיה בלי מכשירים. הוא יהיה בלי מכשירים בעזרת השם, רציתי שתברך. אמרתי. למה הרופא מומחה צריך לראות אותו ביום שישי. די, עזוב אותנו מהם, דבר לעניין. שתברך שהוא יהיה בלי מכשירים. בעזרת השם. בעזרת השם, ויש כמה ברכות אפשר. כן. הבת שלי הגדולה לזיווג. שם. הדר בת יהודית. שומרת תורה ומצוות. כן, שומרת. הדר בת יהודית, תזכה לזיווג הגון מהרה. ולרפואה יהודית בת מזל. יהודית בת מזל, רפואה שלמה. וצביה בת נעמי. צביה בת נעמי, בריאות והצלחה. ואורית בת צביה. אורית בת צביה ו... בריאות. בריאות שלמה ואיתנה. ונתנאל בן יהודית. ונתנאל בן יהודית, כל מלד המתה. ועמוס בן צביה לפרנסה טובה ולבריאות. עמוס בן מרים, פרנסה צביה. טובה. עמוס בן צביה, בריאות תודה. ופרנסה תודה טובה. תודה כבוד הרב, אוהבים אותך. תודה מוטי, תודה. תן לגברת למעלה בצד, בצד, בלבן. שלום הרב. שלום. הבן שלי, הוא סובל שנתיים כבר, כל חודש הוא סובל מכאב בטן והקאות. כל שבועיים? לא, כל חודש. כל חודש. ולפעמים זה יצא כל שבוע, אבל זה כאילו כל חודש. מה אומרים הרופאים? אין, כל הבדיקות תקינות. אין הבחנה? כל הבדיקות תקינות. בן כמה הוא? חמש. חמש. מה הבעל עושה? עובד, ולפעמים קובע עתים לתורה. לפעמים. שילמד שעתיים בתענית דיבור כל יום, שלושה חודשים רצוף, השעתיים רצופות, והשלושה חודשים רצופים, שעתיים בתענית דיבור ילמד תורה, והתלמידי חצי שעה, ספר שערי תשובה כל יום, שלושה חודשים רצוף. מה שמו של הילד? ישראל מאיר בן נעמי. ישראל מאיר בן נעמי, רפואה שלמה, מהרה. אמן. כן, תן לה שמה, הבת הזאת שמה. כן, הנה, כן, כן. נו, קחי, קחי, מאחורייך. כן, נו, קדימה. אז ככה, יש לי כמה דברים לשאול אותך. דברי איתי.
יש לי חברות שלא ממש שומרות שבת. שלא שומרות. לא ממש שומרות ולא מתפללות הרבה. והן רוצות ממש להתחתן, מה הן יכולות לעשות? לשמור שבת ולהתחתן. אבל... ויש לי חברה שיש לה פריצת דיסק. כן. ורועדות לה קצת הרגליים. פריצת דיסק ורועדות לה הרגליים. כן, אני מתביישת. היא הולכת בצניעות או לא? לא, היא בצניעות. לא, היא בצניעות, אז מי כן? היא בשבת שמה כיסוי ראש. לא, צריך כל הזמן. שלא ירעדו הרגליים. אני אברך בטח, אבל שהיא תשמור על מה שאני אומר, צניעות גמורה. כל יום, בטח כל יום, כל יום יהודים, לא פעם בשבוע. אסתר סופר בת שולה סופר. רגע, היא מוכנה? צריכים לשאול אותה, היא לא פה. מה? היא לא פה. הבנתי. תשאלו אותה. היה מקרה עכשיו בבית חולים, אנחנו נפרסם את זה בקרוב, שאמא צלצלה אליה מתחננת, הבן שלה במצב קשה בבית חולים, זהו, אומרים הרופאים שכבר אין סיכוי, טיפול נמרץ, לא מתעורר, לא כלום, לא שום דבר, זהו, אפס סיכויים. מתחננת. אז חייבתי אותה ללכת בצניעות גמורה מהרגע. ושלחתי את בעלה שיקנה לה בבני ברק מיד, צמלות, כיסוי ראש, הכל, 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 הכל. והיא קיבלה על עצמה, בהתחלה אמרה קשה, קשה, והיא שמה כיסוי ראש. אחרי יום, אני שואל מה קורה, אומרים, עוד אין שינוי רציני, אבל יש משהו תזוזה. אמרתי, היא בטח לא בצניעות גמורה, צלמו לי אותה. צילמו אותה, היא שמה סרט על השערות וכל השערות בחוץ. אמרתי שחייבת לחסות את כל השיער לגמרי שלא יהיה שערה בחוץ. שם הסרט שיצא עכשיו, הנס כחוט השערה. אחרי שהיא שמה, אחרי שבועיים, הילד מתעורר. מתעורר, זהו. אז זאת אומרת, זה חשוב מאוד להקפיד על מה שאומרים. צניעות גמורה. מוכנה או לא? נברך. קדימה. צלם, איפה הצלם? נו, מה יהיה? הנה הוא. לא, אני מדבר עם פה. אני רוצה לבקש שלוש תפילות לזיווגים. אמרתי, הם יקבלו. לא, לכמה חברות שלי. אבל הם יקבלו על עצמם. מה הן צריכות לקבל על עצמם? צניעות גמורה. אבל הבת שלה דתייה. אבל צניעות גמורה. זה כולל גרביים. עם גרביונים, כן, הכל. בסדר. אז מי שבסדר, הברכה תועיל. מי שלא בסדר, הברכה לא תועיל. עילוי נשמת משה כהן. עכשיו לעילוי נשמת אמרנו זיווג, מה קרה לך? יש כמה דברים, כבוד הרב. אז בואי נגמור עם הזיווג. מה השם של זאת הדתייה? נויה בת שולה, תזכה לזיווג הגון מהרה. ומורן סופר, בת שולה סופר. זה דתייה או לא? חצי קלאץ'. חצי קלאץ' זה לא טוב. אני אתן לה חצי ברכה. מוריה בת? מורן בת שולה, תזכה ללכת בצניעות וזיווג הגון. ולעילוי נשמת? משה קול בן מרים. שם יניחנו בגן עדן בכלל מתי עמו ישראל. יופי, תודה. שאלה אחרונה פה, הבטחה רוצה לסיים את הערב. בן זכר לאסתר סופר. היא רצון. תביאו לי את המייקרופון, יש פה בחור פה באמצע למטה. תן לו, רוץ, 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 רוץ. תן לו פה באמצע. ציציות וכיסוי ראש וכיפות. ערב טוב, כבוד הרב. כן. טוב, באתי, האמת היא, שוב פעם, לשאול כמה שאלות שכמה חברים שואלים אותי. דבר ראשון ששאלו אותי לגבי משיח בן יוסף, רוצים לקבל תשובה מדויקת. מי זה? מי הוא היה? לא היה?
כתוב במכתב מאליהו, יש פרק שלם עליו שיקראו שם. קדימה, הלאה, שאלה שנייה. טוב, שאלה נוספת לגבי לימוד משפטים. זה מותר, לא מותר? כן, משפטים בלידעום לגויים. הבנתי את? משפטים לגויים. זה משפטים צריכים ללמוד אלה שהם לא יהודים. זאת אומרת, לנו לימוד משפטים אסור. משפטי התורה כן, ואלה המשפטים... אני מתכוון למה שלומדים באוניברסיטאות וכאלה. מה? באוניברסיטאות, מכללות. אם יש לך את ההזדמנות להיות יהודי וללמוד משפטי התורה, זה מה שאתה צריך. אוקיי. טוב, עכשיו יש עוד כמה שאלות שעל הרוב ענית גם היום, גם ביום שני בשיעור. אבל בסופו של דבר כל הנושא הזה עם הרבנים, אם זה הרב זמיר, מזרח יוסף, רן בן עזרא, כל מיני כאלו ואחרים, גם הכי הפליא אותי לגבי האדמו"ר מעלמין. איך כאילו, איך אפשר להסביר את כל הדברים האלה גם לאחרים וגם... הסברתי, הקראתי מהספר שלו שהוא כופר ואומר שלא צריך ללמוד גמרא. אז למה הבאת אותו מלכתחילה? כאילו כל מה שהוא הסביר על נושא הקשרויות והכל, כאילו הכל הולך לפח? לא הבאתי אותו, הוא בא אליי, הוא ניצל את ההזדמנות שדיברתי על קשרות. והוא בא עם שוחט ועוד שוחט. ובא איתם וסיפר לי סיפורים ועובדות שהוא יודע. ושמעתי אותם במשך שעה וחצי. ואחרי שראיתי שהידיעות שלהם הם בדומה למה שאני יודע. אבל הוא הוסיף על ידי השוחט שבא משם, הרב בן ציון רוט, שאמר שעניין הסכינים זה בעיה חמורה מאוד וכו'. אמרתי לו, בתור אחד ששוחט כל כך הרבה שנים וכו', אתה מוכן לעלות למעלה עכשיו לבית המדרש, ולספר את הדברים לכולם בדיוק מה ששמעת לי? אז הוא אמר כן. תראה אם בן אדם בא ומאשים ציבור מסוים של שוחטים או כשרויות מסוימות, הוא לוקח על עצמו אחריות שתהיה עליו תביעה גדולה. ואם הוא מוכן להגיד את זה, אז מסתבר שהבן אדם דובר אמת. אם לא, שיתבעו אותו. כמו שאני אומר, אם אני אומר שקר, שיתבעו אותי. הנה אני עכשיו תובע היום בערב, שלחנו מכתב יעקב ריבלין העיתונאי, שהוא עשה פרסום אצלו ועשה כאילו אני חס ושלום עושה אצבע משולשת ובזה גורם שיתקפו את זמיר. אז אנחנו שלחנו לו עכשיו מכתב והוא יצטרך לשלם כנראה 100,000 שקל ככה שיהיה לנו פיצוחים לשבת. אתה מבין? אז העליתי אותו והם דיברו וסיפרו את הכל. ואחרי שהם סיפרו את הכל, אז ניתנה אפשרות לציבור לשאול וענו. אבל אחרי זה מה קרה? אחרי זה התברר לי שהיה מקרה מסוים ואותו אדמור שיקר פעמיים ואני עם שקרנים לא מתעסק. שקר סניתי והתאהבה. ומי שאצלי מוחזק לשקרן נגמר הסיפור כי הוא מסוגל לכל, וזה יתברר גם לאחר מכן. לכן ניתקתי מגע איתו. הוא ניסה במשך חודשים עוד לטפס על הכותרות שהוא זכה בעקבות זה שהופיע אצלנו, והוא קיבל הרבה מאוד חשיפות, וככה הוא נתגלה כביכול פה בארץ ובעולם. אז שתקתי, אבל פתאום התברר לי שהבן אדם מתחבר לחבורה ולכנופיה של הסוחרים. ואז הבנתי שמשהו פה לא בסדר. התחלתי לבדוק בתוך הספרים שלו, בתוך הסרטונים שלו שהוא מציג, והתברר שהבן אדם הזה הוא כופר ואפיקורס, כי הוא אומר שלא צריך ללמוד גמרא, וזה היה רק בזמן הגטו, וזה היה שקלא וטריא רק בשביל להחזיק אותם שם, והיום לא צריך ללמוד גמרא בבלי, שזה היום ונורא, זה כפירה גמורה, שהתורה בטלה, כל תורה שבעל פה שלנו בטלה. אחר כך הוא אומר שצהל אם היה מבין עניין היה צריך לפגוע ברבנים לא במחבלים, כי הרבנים הם גורמים שיהיה נשק כימי, כל זה בגלל שלא אומרים ללמוד זוהר. והוא אומר שכל רב או ראש ישיבה שלא אומר לתלמידים ללמוד שורה אפילו זוהר ביום הוא ערב רב,
ואסור ללמוד אצלו, צריך לעזוב את הישיבה. אז זה משיגנר. אז מה אני יכול לעשות שמתברר שהוא משיגנר? אז צריך לפרסם שהוא משיגנר. זה רק עוד קצת. אחר כך עוד משהו, לקח את הנער עכשיו בן 15, ועשה איתו סיפורים ותוכניות וכל מיני שטויות, ועכשיו אנחנו מוציאים כל יום גילויים חדשים. היום בבוקר חשפנו את השקרים של כל הכנופיה הזאת של הסוחרים לגבי האישה המומחית הגדולה מספר אחת בעולם שיודעת שפת הגוף. והבאנו את כל השקרים שלה, שלהם, כולם ביחד. זה נמצא באתר 15 דפים. ויצא על זה סרטון. מה אני יכול לעשות שמן השמיים זיכו אותי לטפל בשקרנים? הרי ידוע שיש מצווה לרומם את האמת ולהשפיל את כיתות השקר. רוב האנשים לא עושים זאת. אני בעצם לא מכיר עוד אף אחד שעושה זאת. אז אני לא עושה זאת. אבל אני בא עם עובדות, עם הוכחות. מי שרוצה שיתבע אותי. הבנתי. עוד משהו. לגבי, יצא לי סתם דוגמה לגבי הוויכוח שהיה עם הרב זמיר והכל. מישהו, הבנתי שסתם דוגמה, כף החיים והבן איש חי גם היו לובשים כפפה והיו נותנים לנשים לנשק להם את הידיים. הבנת אז... לא נכון. היה מנהג שנשים היו מנשקות את החכם. את החכם, שזה נקרא, יש כמה נשיקות. המדרש אומר יש כמה סוגי נשיקות. וזה נשיקת כבוד, אבל לחיצת יד זה משהו אחר לגמרי. נשיקה, היו מנשקים אפילו את הברך של חכם. אבל זה גם סוג של כבוד. זה לא סוג של כבוד. למה? משום שאסור, לחיצת יד אישה אסור, באיסור גמור. ונשיוק, הרב, כן. הרב עובדיה שידע את מה שאתה אומר עכשיו, פסק שאין ללחוץ בשום מקרה. אז לכן צריך להבין, שיש חילוק בין זה לבין זה. כן, שאלה אחרונה שלך? אחרונה, אוקיי. נו. עכשיו, לגבי נושא הבשר, גם רשום, סתם דוגמה, במסכת תוריות, הרי שכל מה שירוחה וצריך לעשות והכל. אז איך זה מסתדר? שבסוף הדבר רשום, גם אם זה לא נכון, אתה עדיין צריך לעשות את זה. זה לא נכון מה שאתה אומר, אוקיי. משום שכתוב שאם אתה יודע שיש איסור, אפילו אם בית דין הורו, והורו בשגגה, בטעות, אתה לא שומע עליהם. אתה לא שומע עליהם. למה? כי אתה יודע שהם הורו בטעות. ואם אתה תפעל על פיהם, אתה תענש. זה הדין. דבר אחרון קטן, לגבי הקלטות של הרב מחפוד, כן? שאמרת שאתה תפרסם עם רמת גן, מה שהיה באל גאוצ'ו וכל זה, זה מופיע כבר? בטח, כבר הבאתי את זה, אוקיי. וגם נסענו לשם וקנינו גם בעצמנו והצגנו את הקבלה. כן, תן לו בבקשה, מאחור האחרון, יאללה. חונג'ירי, חונג'ירי. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. האם מותר לו לפרסם את השם של הבן אדם? של הרב. של הרב? שהבחור דיבר לגבי הרב. זה כבר ברור, אני חושב. הרב של הבוחרים ברמלה, כולם מכירים. מה מועיל השם? אני לא מכיר. מי שלא מכיר מה זה יעזור לך, ומי שמכיר, אז הוא יודע מי זה. עכשיו, אני שואל לא בשביל לקבל היתר, אני רוצה לדעת אם יחטאו את הבן אדם. האם הרב עובדיה יוסף היה אוכל מהעטרה? אני לא יודע, אני לא ביררתי את זה אף פעם מה הוא אכל. אמרו, אפשר לסמוך על זה שהוא היה אוכל. אני לא יודע. ואם הוא היה אוכל, אז מה? זה אומר שהיום זה בסדר? לא, רציתי לדעת אם יחטאו אותו. אני לא יודע מה הוא אכל, אז לכן לא יכול לענות. תודה רבה לכולם, ברוכים תהיו, ערב טוב. שנה טובה, חג שמח.